Empatiyot. Caring, empatiyot. הם הרצון והכניהה. לפגוש את הלב הפועם שלי ושלי שאיתי. המוכנות לראות מה יש שם באמת. מה חי באדם שנמצא איתי. האמונה שמה שמסתתר שם הוא טוב, גם שהוא בא בתחפושת, וגם שהוא שונה ממה שציפיתי. קרינג זה תנועה של לב אל לב, זה תנועה של חיבור, זה תנועה לב המפגש אמיתי. יסמין וריצ'ארד, מי ייתן אם תזכו להיפגש לב אל לב, שתמיד יבער בכם הרצון לצלול לאחד בעולמו של השני ולגלות מה שחי שם, שתזכו לחיים משותפים של חיבור, בהם כל אחד עושה ועושה מקום לשני וגם הוא יודע לקחת מקום לעצמו, חיים בהם כל אחד מוכן לעצום עיניים ולקרוא אחורה, כי הוא יודע שהשני לא יתנו לכל, רק לא. אני רוצה להזמין את רותי לשאת ברכה לצחוק. אני מבית רותי to share laughter toast. שמחה וצחוק. שמחה וצחוק לא קשורים באמת למציאות ולמציאות החיים. שמחה וצחוק הם עמדה פנימית עם בחירה. בחירה בראיית הטוב, בחירה בהתרחבות הלב, לפעמים הם המציאות ולפעמים הוא לא. יסמין וריצ'ארד, ששמחה וצחוק ישוב בביתכם ובלבותיכם, ששמחה וצחוק יהיו הדרך בה אתם רואים את העולם, שהעולם ישפיע עליכם אהבה ואור, ושאתם תסכימו לזהות את היופי והשפע שמותרים עליכם ביד רחבה, מי ייתן וחייכם והווייתכם, והוצאו בשמחה, בצחוק ובאושר. יסמין וריצ'ארד, כמו שני חוטים, הארוגים וחיבודים מתגדים ויוצרים עריג יפה, כך גם חייכם מתמזגים יחדיו ויוצרים מערכת זוגית מיוחדת במינה. כעת תחליפו טבעות ונדרים, אשר כתבתם ביחד כאות לאהבה ולמחויבות שלכם אחד לשני. יסמין וריצ'ארד, as two very different threads, woven in opposite directions, can form a beautiful tapestry. So can your two lives merge together to form a beautiful marriage. You will now exchange rings and vows that you wrote together as a show of your love and commitment to one another. אני מזמינה את טיה להביא לנו את הטבעות. Richard, repeat after me. Yes, please repeat after me.
by. Choose you, Richard James Seven. Richard James Seven. To be my husband. To be my husband. My partner for the rest of my life. My partner for the rest of my life. And my best friend. And my best friend. I promise to love, honor, and cherish you. I promise to love, honor, and cherish you. In good times and in bad. In good times and in bad. I promise to encourage you and inspire you. I promise to encourage you and inspire you. To laugh with you and comfort you. To laugh with you and comfort you. In times of struggle. In times of struggle. Ready? No. Rega, yes, we have the blue. No!